כיצד תוכלו ליצור לעצמכם הכנסה פסיבית גבוהה ומובטחת בזמן קצר יחסית ובמינימום השקעת משאבים עם חברת מאניליין? שימו לב, לא מדובר בתוכנית מחירת מוצרים, אין כאן שיווק רשתי, זה לא בניית רשתות עמוקות או השקעות מסוכנות כאלה או אחרות. אז ודאו שאתם צופים בכל הסרטון ומקבלים את כל האינפורמציה. בסרטון הזה אתם עומדים לצפות בתוכנית עסקית ייחודית, חדשנית, שטרם נראתה בתחום. המידע שאתם עומדים לקבל יכול להיות בעל ערך רב עבורכם, אם תאפשרו לעצמכם להיפתח למודל העסקי המבריק שקיים כאן. מיד נציג לכם שיטה מהפכנית ליצירת הכנסה פסיבית ודרכים משלימות להגדלת קרן הרווחים שלכם. אז דבר ראשון שחשוב שנבין זה מה זה המוצר, או במילים אחרות מאיפה מגיע הכסף שעליו אנחנו נסביר בחלק השני. בואו נראה דוגמה. נניח שיש לי $100, אני רוצה להפוך אותם לשקלים, ואני מגיע למשרד המרת מטח, change. בהנחה ושער הדולר הוא 4 שקלים, אני אקבל רק 3.97 לדולר, והיתרה זה העמלה של החלפן. זאת אומרת, $100 זה 400 שקלים, אני אקבל רק 397, החלפן ישמור לעצמו 3 שקלים. אבל ברגע שאני אצא מהמשרד המרת מטח, ייכנס אדם אחר, יבקש לרכוש בדיוק את אותם $100. עכשיו, ללקוח הזה החלפן ימכור את אותם $100 ב-403 שקלים, כאשר גם כאן העמלה שלו תהיה 3 שקלים. זאת אומרת, במחירה אחת ורכישה אחת של אותם $100, הרוויח החלפן 6 שקלים, כלומר 6 שקלים מעלות המוצר, במקרה שלנו המוצר זה $100, זה 1.5% עמלה. אם נעשה מתמטיקה פשוטה, נראה את 1.5%, ועכשיו שאלה. כמה פעמים לדעתכם יכול החלפן עוד להחליף את אותם $100 ביום ולהרוויח 1.5% כל פעם? מן הסתם אתם מבינים שהמון פעמים, וה1.5% האלה גדלים וגדלים וגדלים. עכשיו זה בדיוק מה שעושה חברת מאניליין, רק עם סכומים הרבה יותר גדולים מ$100. בדיוק באותה שיטה עובדים הבנקים בתחום המסחר. על כל קנייה או מחירה שמתבצעת, וזה לא משנה אם זה מחירה או קנייה, הבנק גובה עמלה משני הצדדים, מהמוכר ומהקונה. עכשיו כאמור, העמלה הזאת היא בגובה ידוע מראש. עכשיו מתוך המודל הזה צמח הרעיון העסקי המבריק של חברת מאניליין. היקף פעילות בעלי חברת מאניליין גורם לבנקים לרצות שבעלי החברה יעבדו איתם, מתוך כך לוותר להם על העמלה שהם משלמים, ואפילו לתגמל אותם בחלק מהעמלה של הצד השני. עכשיו, היות והעמלה, כמו שאמרנו, זה דבר ידוע מראש, יכלה חברת מאניליין לבנות תוכנית עסקית ידועה מראש למשקיעים שלה. אז בואו נציג באמת את התוכנית העסקית ונבין על מה מדובר כאן. חשוב לציין שוב, אני אומר, שאין קשר בין התוכנית העסקית של חברי מאניליין לתוצאות המסחר בכספי המשקיעים. כי הרבה אנשים יכולים להגיד, אני לא מאמין בשוק ההון, זה מסוכן, יכול לעלות, יכול לרדת, אבל הרווחים לא מגיעים ממסחר בשוק ההון, אלא מגיעים מעמלות, וכמו שאמרנו, העמלות הן דבר ידוע מראש. חשוב לציין שהתוכנית תשלם לכם המשקיעים, מקסימום של 0.9% ביום מהקרן. למה אני אומר את זה? כי למרות שזה לא משנה לכם איך הם עובדים, חשוב שתבינו שהסיכון הוא סיכון מאוד קטן ביחס לקרן שאיתה פועלים בעלי חברת מאניליין, ולכן התוכנית שאני הולך להראות לכם מובטחת. קודם כל, על מנת ליהנות מהמודל העסקי, אתם צריכים להיות קודם כל משקיעים בחברה. עכשיו, המודל המבריק של חברת מאניליין מאפשר לנו לקבל רווחי עמלות גם בהשקעה קטנה. לכן זה מתאים באמת לכל אדם. כדי להצטרף למשקיעים בתוכנית, אתם צריכים להשקיע מינימום של $1,000. עכשיו, יש אופציות השקעה נוספות, 1,000, 5,000, 10, 20, כמו שאתם רואים כאן בסרטון, אבל חשוב להבין שכמה שתשקיעו, אתם תמיד תוכלו להיות מתוגמלים עבור אותה מדרגה שהייתה מתחתכם. כלומר, אם תחליטו להשקיע $25,000, מותר לכם, אתם תתוגמלו לפי תוכנית התגמול של עד $20,000. או אם תשקיעו $7,000, אתם תתוגמלו לפי תוכנית העסקית של עד $5,000. עכשיו, תוכנית התגמולים למעשה מתחלקת לשתי תוכניות שמשולבות יחד. הראשונה היא תוכנית השקעות פיננסית ללא כל תנאי. מי מכם שרוצה להכניס כסף ולהרוויח כסף מותר לו, אין כאן צירופים, אין כאן פעילות שיווק, לכן למעשה זו תוכנית שמתאימה לכל אחד. מצד שני, יש כאן תוכנית שותפים חכמה שיכולה להגדיל לנו את הרווחים, והיא לאו דווקא למי מכם שרוצה לבנות רשתות, אלא מספיק שישבתם עם חבר וסיפרתם לו שאתם השקעתם במקום מסוים ואתם מרוויחים מאוד יפה שם, והוא יגיד אני רוצה גם, מעולה, הנה כבר יש לכם שותף שרוצה להיכנס לעסק, אפילו אם לא פעלתם לצרף אנשים. עכשיו שוב אני אומר, חשוב לציין שאין קשר בין התוכניות. זאת אומרת, זה לא שיווק רשתי שבדלת אחורית אני אכניס לכם איזשהו תנאי, אלא זה זכות בלבד להיות באופציה השנייה של התוכנית שותפים, ואתם יכולים להישאר רק באופציה הראשונה של רווחי השקעות, אם זה מה שאתם רוצים. אז בואו ניכנס לתוכנית התגמול ונבין מה מדובר כאן. קודם כל, תגמול ראשון, רווחי הון ישירים מההשקעה. לא משנה מה גובה ההשקעה שלכם, כמובן מעל $1,000, אתם תקבלו בין 0.2 ל-0.3% ליום על ההשקעה שלכם לבחירתכם. את הכסף תוכלו לקבל
כל 100 ימי מסחר, כ4.5 חודשים. עכשיו הסבב הוא אישי ומתחיל ביום בו השקעתם. זאת אומרת, אין כאן סבב של החברה ואתם צריכים לחכות שהוא ייגמר או להצטרף לסבב קיים. ביום שבו השקעתם אתם רואים את הספירה של 100 יום שמתחילים לנוע. אצלכם באתר הניהול, כל מי מכם שיהיה לו אתר ניהול יכול לראות את זה באתר הניהול שלו, כמה ימים עברו וכמה ימים נותרו להשקעה שלכם או לסבב שלכם. עכשיו ביום ההשקעה, זאת אומרת מראש אתם קובעים כמה אתם תקבלו בתום הסבב. או 0.2 יומי, שזה 20% ב-100 יום, פלוס הקרן שהשקעתם. האופציה הזאת אומרת, אני שם נניח $10,000, 20% ב-100 יום אומר $2,000, ואני אומר לכם מראש שבסוף ה-100 יום האלה, אני רוצה לקבל חזרה את $10,000 שלי, את $2,000 רווח, ולצאת מהתוכנית ולאבד את העמדה שהייתה לי שם. מותר לכם. עכשיו, אין בעיה אגב שתיכנסו באופציה הזאת ותיכנסו לסבב נוסף, אבל זה אומר שאתם צריכים לתת פקודת הפקדת כספים יום לפני שהתוכנית נגמרת, כי אחרת אתם תאבדו את המקום. רגע אחד, שנייה אחת, יש לכם עמדה בלי השקעה, העמדה הזאת נמחקת. אופציה שנייה אומרת, אני לא מתכוון למשוך את הקרן, אלא אני הולך לשים $10,000, בסוף ה-100 יום למשוך את הרווחים ולהשאיר את $10,000 לסבב נוסף. במקרה כזה, חברת MoneyLion אומרת, אנחנו רוצים לצ'פר אתכם ב-0.1% נוספים ליום, או במילים אחרות, ב10% נוספים לכל אותם 100 יום. אז במקום לקבל 20% ל-100 יום, אתם מקבלים 30% ל-100 יום. אוקיי, התגמול השני, שהוא כבר תגמול קבוצתי, נראה בצורה הזאת. ברגע שהפקעתם את ההשקעה שלכם, מיד אתם ממוקמים בקו הכסף. אחד מתחת לשני, בדיוק כמו שאתם רואים כאן באיור. אגב, האיור הזה הוא מהאתר שלי, מהאתר הניהול שלי, הוא לא אילוסטרציה, הוא באמת כזה. אתם רואים כאן את הצבעים השונים, זה גובה ההשקעה, במקרה הזה $1,000 זה הירוקים, כחולים זה $5,000 והאדום זה $20,000. לא משנה מי צירף אתכם, בכלל בכל המערכת מי צירף את מי, ברגע שהאדם נרשם למערכת הוא תופס את המקום הפנוי הבא. עכשיו, דבר נוסף, באתר הניהול אתם תוכלו לראות גם כמה כסף הושקע מכל המשקיעים תחתיכם, שוב לא משנה מי הביא אותם. הנה סתם דוגמה שהדבקתי כאן מאתר הניהול, סכום ההפקדות תחתיך $600,000. זה כמובן דבר שכבר קיים במערכת. ואגב, זה רק מתחתיי. עכשיו, התוכנית מחלקת לכל משקיע שיעמוד בתנאי, חלק מפול רווחים של כל המשקיעים תחתיו לפי הגובה של ההשקעה שלו. ככה זה נראה באתר הניהול. אתם רואים כאן את הפול קבוצתי כתוב למעלה, גובה ההשקעה וכמה מצורפים, או במילים אחרות, מה התנאי להיות חבר בפול הזה. עכשיו, הרעיון הוא מאוד פשוט. כמה שגובה ההשקעה יותר גבוה, יהיו פחות משקיעים. זאת אומרת, יש מן הסתם פחות אנשים ישקיעו $20,000 מאלו שישקיעו $1,000. וגם מי שהשקיע $20,000, לא כולם יצליחו להביא 10 מצורפים ברגע הראשון, ולכן גם יהיו פחות. אז מן הסתם, כמה שהפול יותר גבוה, פחות אנשים יתחלקו בו. ואז אתם רואים כאן, נגיד, אני פתחתי כאן את הדוגמה של $5,000, סכום בפול $369 יומי, יתחלק ב10 אנשים. אוקיי? חשוב להבין שהעמלה הזאת מתקבלת רק בקיום שני התנאים ביחד, גם מצורפים וגם השקעה, אבל חשוב להבין שכל זכאות בפול מסוים מיד מזכה אותנו גם בפול נמוך יותר. זאת אומרת, אם אני זכאי לפול של $5,000, אני מן הסתם זכאי גם $1,000, ואז אלו עמלות מצטברות של גם וגם ולא או-או. העמלה הזאת יכולה להצטבר לפול גדול מאוד, כמה שאתם ממוקמים גבוה יותר בקו הכסף. לכן מומלץ לכם להירשם כמה שיותר מהר, ועל זה יהיה הסבר בחלק האחרון של הסרטון. תגמול שלישי זה תגמול על צירוף שותפים. מודל התוכנית שותפים כאן מתגמל אותנו עבור הבאת משקיעים לתוכנית באופן ישיר לכמות ומגובה ההשקעה שלהם. זה לא שיווק רשתי, אין כאן ענייני דורות וכאלה, אבל כן באופן אישי לאנשים שאתם הבאתם. מה הכוונה? יש כאן כמות מצורפים שאתם הבאתם, וכמה אחוז אתם מקבלים מההשקעה שלהם. אז נניח הבאתם מצורף ראשון שהשקיע $1,000, אתם תקבלו 5%, זאת אומרת $50. ככה עוד אחד ועוד אחד. אבל פתאום ברגע מסוים עברתם מ-1 עד 4 ל-5 עד 9, זאת אומרת הבאתם את המצורף החמישי שלכם, מיד תקבלו מאותו רגע 10% על כל השקעה שלהם. על אותם $1,000 עכשיו תקבלו $100. אבל הדבר היפה הוא שאתם תקבלו את אותו תגמול גם רטרואקטיבית מהיום שהצטרפתם אחורה לכל המשקיעים שהבאתם. זאת אומרת, על המצורף הראשון שקיבלתם בהתחלה $50, אתם תקבלו $50 נוספים כהשלמה ל$10. עכשיו בואו ניתן לכם דוגמה גדולה אמנם, אבל מאוד מעניינת. מה קורה אם הצטרפתם $1,000 והבאתם 20 איש $1,000 כל אחד? זאת אומרת, יש לכם מעל 20 מצורפים ואתם מקבלים 30% רטרואקטיבית. זאת אומרת שבמתמטיקה מצטברת אתם מקבלים $20,000 כפול 30%, זה אומר $6,000. שימו לב מה שמעניין כאן שזה ידוע מראש
בלי ספקולציות שיווק רשתי למיניהם, מי מכם שמגיע מהתחום, אלא מספר ידוע מראש. זה כמות המצורפים וזה האחוזים שאתם מקבלים. בעיניי זה תגמול מדהים. התגמול רביעי ואחרון, בונוס צמיחה קבוצתית. כמו שאמרתי, זה לא שיווק רשתי, אבל אנחנו כן רוצים לתגמל אנשים שבאים לבנות צוות מצליח וחזק. ולכן, אותו אדם שיודע לבנות צוות מצליח וחזק יקבל $25,000 בכל סבב. סבב, אני מזכיר לכם, זה 100 יום. כל סבב הוא יקבל בונוס של $25,000 אם הוא יעמוד בתנאים הבאים. 1, 10 משקיעים באופן אישי, שהוא הביא למערכת, לא משנה מה גובה ההשקעה שלהם. דבר שני, רשת של 100 משקיעים לפחות ברשת שלהם. זאת אומרת, אותו אדם שהביא 10 אנשים, מתוכם צמחו 100 איש. לא תחתיו בקו הכסף, אלא רק שגדלו מתוך האנשים שהוא הביא באופן אישי. יש לו 100 משקיעים ברשת שלו האישית. סך ההשקעות של הרשת שלו הם מעל $500,000 מצטבר. כמובן גם יכול יותר, אבל לעבור את $500,000. והפקדה אישית שלי, $20,000. שלי כמובן של האדם כאן. זאת אומרת, זה לא חייב לקרות ברגע הראשון. יכול שאתם תיכנסו עכשיו ותגידו, אני שם $5,000. אחר כך יעבור סון מהלך הסבב הזה, תכניסו כמה אנשים, תרוויחו כל מיני עמלות, ואז תגידו, טוב, אני לוקח את הרווחים שלי ושם אותם לעוד סבב, ותשקיעו עכשיו $10,000. וזה יקרה עוד פעם ועוד פעם, וברגע מסוים תשקיעו $20,000 אפילו מתוך הרווחים, בתוך העמדה הזאת, בתוך העמדה העסקית שלכם, ותעמדו בשאר התנאים, אתם תקבלו $25,000 מענק בכל סבב. עכשיו חשוב שתבינו גם איך התוכנית הזאת עובדת. אנשים יכניסו כספים וירוויחו וירצו להישאר לעוד סבב. זאת אומרת, ברגע שהגעתם למצב כזה, כנראה שאתם הולכים לקבל $25,000 כל סבב. בעיניי זה בונוס מדהים, שוב, ידוע מראש והכנסה פסיבית מדהימה. זהו, תוכנית פשוטה, מתגמלת, לוגית ביותר שהכרתם. אני גם אומר לוגית, כי יכול להיות שיש לכם עוד שאלות על הטכניקה, איך זה קורה. אתם כמובן מוזמנים לשאול שאלות ולפגוש אותנו באופן אישי. בואו נעשה סיכום קצר של התוכנית. רווחים ישירים על השקעה 0.2 או 0.3 יומי לבחירתכם. פול קבוצתי, כמה השקעתם מול כמה צירפתם, כמה זה יותר גבוה, אתם מרוויחים יותר. על האנשים שמתחתיכם, ולכן חשוב להירשם כמה שיותר מוקדם. הבאת משקיעים באופן אישי, כמה אנשים הבאתם, כמה אחוז אתם מקבלים מתוך ההשקעה שלהם, ומאוד חשוב להבין גם רטרואקטיבית. ודבר אחרון, מענק מנהיגות, 10 מצורפים אישיים, 100 אנשים סך הכל ברשת שלי, $500,000 השקעה כוללת ו$20,000 באופן אישי, $25,000 בכל סבב. ההכנסה שלכם כאן תלויה רק בכמה שאתם רוצים להרוויח. זהו, אז איך מתקדמים? קודם כל, דבר ראשון צריך לעשות זה להירשם למערכת. שימו לב, הרישום למערכת הוא חינם. אתם יכולים להיכנס כאן בדף הזה, יש לכם שם להכניס את הפרטים. ברגע שתכניסו את הפרטים אתם תועברו לדף רישום, ויש לכם 7 ימים להשקיע, זאת אומרת להכניס את הכסף, את $1,000 ומעלה, או שהעמדה נמחקת. מי מכם שאי פעם היה בתוכניות למיניהם כאלה, תוכניות שותפים, יודע שהרבה פעמים מאיימים במרכאות שהעמדה תימחק וזה אף פעם לא נמחק. כאן זה נמחק, אני כבר הכנסתי אנשים למערכת הזאת שעברו 7 ימים והם עוד לא השקיעו, העמדה נמחקה להם. הסיבה היא זה שאנשים לא סתם יתפסו מקום והתעוררו אחרי חודש-חודשיים כשהקו הכסף תחתם כבר גדל, אלא באמת בגלל שזה רק קו אחד שמי שמתכוון להיכנס שייכנס. שבוע נותן לכם זמן לבוא, לחקור, לשאול שאלות, לקבל תשובות, אולי להתארגן על הכסף, אבל באמת יש לכם 7 ימים מרגע רישום עד רגע הפקדת הכסף. אני באמת מציע לכם, אם הדבר הזה מעניין אתכם, גם אם אין לכם עדיין את כל התשובות, או שאתם עדיין לא בטוחים, עדיין להירשם, לתפוס מקום, זה לא עולה לכם כלום, זה לא מחייב אתכם בכלום, אבל ככה אתם תהיו ממוקמים יותר גבוה בקו הכסף. הדרך להירשם, כמו שאמרתי, למלא את הפרטים כאן, ואז אתם תועברו לדף רישום. חשוב לי לציין שאף אדם במערכת, לא מעליכם, לא מתחתיכם, לא רואה את הפרטים האישיים שלכם, למעט את שם המשתמש שתבחרו, מיד אתם הולכים לראות את זה בעמוד הרישום. עמוד הרישום נראה כך, דבר ראשון אתם תרשמו את כל הפרטים שלכם באנגלית, הפרטים האישיים שלכם. לאחר מכן, בשם המשתמש תוכלו לבחור כל שם משתמש פנוי שתרצו, וזה הדבר היחידי, שוב אני אומר, שהאנשים מעליכם יראו. במקרה הזה סתם בחרתי דוגמה. אתם רושמים סיסמה ומאמתים את הסיסמה. כדי להיכנס למערכת אתם צריכים מספר חבר מצרף, כאן אתם רושמים את המספר 10 כדי להיכנס למערכת. מסמנים וי בשתי הקוביות האלה, ואז לוחצים למטה על קובייה צהובה שכתוב בה הרשם. וזהו, מזל טוב, אתם רשומים למערכת. אני מזכיר שוב, זה לא מחייב אתכם בשום דבר, אבל זה כן תופס לכם את המקום ל7 ימים הקרובים, כדי שתוכלו לבדוק את המערכת, לשאול שאלות, לחקור, או אם תרצו פשוט להפקיד ולהתחיל להרוויח.
זהו, כל מה שנותר לכם כרגע הוא ליצור איתנו קשר, לקבל תשובות אחרונות לשאלות, להפקיד השקעה ולהתחיל להרוויח. שימו לב, חשוב לי להגיד לכם, כעת יש לכם שתי אפשרויות. הראשונה, כמו שהרבה אנשים אוהבים להגיד, עזוב, זה נשמע טוב מדי, זה בלתי אפשרי, או לחשוב מה שאתם רוצים לחשוב ולאבד הזדמנות מדהימה לרווחים. אני אומר לכם, הסתכלות שפעם מישהו סיפר לי עליה ובעיניי מאוד אפקטיבית, את הלא יש לכם בכיס. אף אחד לא יכול לקחת לכם את האפשרות להגיד לא. אז את הלא יש לכם בכיס, יש לכם אפשרות לשלוף אותו בכל שלב. איזה אינטרס יש לכם לשלוף אותו כבר עכשיו? תחשבו מה יכול לקרות אם מה שראיתם כאן הוא אכן אמיתי. אני מציע לכם לבוא, לחקור, להתעניין. בסוף אם תחליטו לשלוף את הלא מותר לכם. אבל האופציה השנייה הטובה יותר זה להירשם חינם, קודם כל לתפוס מקום, לקבל תשובות לכל השאלות אם יש לכם, ואז לקבל החלטה מושכלת אם התוכנית המדהימה הזאת מתאימה לכם, כן או לא. ובכל מקרה מה שתחליטו, שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה על הזמן שלכם, שבוע מעולה.